ההסתה נגד החברה החרדית לא פוסקת, ונדמה שככל שעובר הזמן, יש מי שמרשה לעצמו להקצין את ההתבטאויות. אי אפשר לסבול את השלטון הרודני של הלאומנות שעכשיו יושבת בשלטון. אי אפשר לסבול את הטפילות החרדית. דווקא בימים אלו, ששמו הטוב של המגזר עולה רק בהקשרים שליליים של נטל המס, שירות צבאי או אפילו כלים חד פעמיים, נורא קל לשכוח את התרומה של המגזר החרדי לחברה הישראלית כולה. יצאנו לשטח כדי לפגוש מספר ארגוני חסד, בודדים מתוך אלפים, שמספקים עזרה לכלל החברה בישראל, ללא כל הבחנה. האחרון, ואולי המוכר ביותר, הוא ארגון יצרה, המספק שירות למאות אלפי אזרחים מישראל וכבר הפך לשם נרדף לבית חולים. 7,000 מתנדבי יד שרה מסייעים מסביב לשעון לכחצי מיליון איש בישראל מדי שנה, ומתאימים לפונים ציוד לסיוע נשימתי להגברת כושר הניידות לשיקום ביתי ועוד. 124 סניפי יד שרה פרוסים מהצפון ועד הדרום, ומנגישים את אביזרי הסיוע הרפואי המושלים בחינם לכל פונה. הציוד הרפואי מאפשר לאדם עם קשיים תפקודיים להישאר בביתו בחיק משפחתו. אוהבים את כולם. נותנים פה שירות, יכולים לשבת במשמרת אחת. אדם לא דתי, אדם דתי, ערבי, יהודי, במשמרת אחת. הדעות שלהם חלוקות לחלוטין. הם לא מסכימים על שום דבר. יש להם הסכמה אחת. אנחנו כאן יחד לעזור לכל מי שפונה, ולא משנה לנו מהו. איש של שפיות במדינת ישראל. הארגונים הללו מביאים את הצד היפה שבמדינת ישראל ובמגזר החרדי בפרט. בפעם הבאה שתקראו כותרת המדווחת על תשלומי המס של החרדים, או קריקטורה בוטה וגם אמירת חסרת טעם של פרופסור כלשהו, תזכרו שחסד חרדי מלווה את חיינו בכל זמן ובכל מקום.